היי, תודה שהצטרפתם וחזרתם אליי לעוד אימון זומבה. בואו נתחיל, איזה כיף. בואו נניע קצת כתפיים לחימום. מצוין. סיבוב, לאט. בואו ניקח קדימה, לאט לאט. מצוין. הרבה אוויר, כתפיים קדימה. קדימה, צעד אחורה, יופי. מעולה, בואו נשתף טיפה את הגב, נעגל, נחסור, נעגל ונפתח, פת חזה, מצוין. ואחורה, עוד פעם, נעגל, ידיים דוחפות, תפעילו את השכמות, יש. אוקיי, לאט לאט, דאון, סטפ טאץ', מצוין, נפתח רגליים, חיוך על הפנים, עקב ישבן, ונשוף, לאט לאט, יש. אוקיי, בוא ניקח רגע למעלה, אפ, פרק, סי, פתוח, יופי. ואחורנית, בוא נשתף מעט את הידיים, נמשוך. כן, הכל מאוד פתוח פה, לאט לאט נסובב אגן, למטה, לפתוח ירחיים, מעולה. ולאט, למעלה, צד שני. נחמם ותפרק הירך. יופי, רגל קדימה, נשימה גדולה, מעולה, צד שני, יופי, עיניים אליי, קדימה, צד, אחורה, צד, כל פעם אותה רגל, רגל ציר, אחורה, יופי, אפשר להוסיף ידיים, בק, פרונט, צד, בק, בוא נחליף צד, פרונט, בק, פרונט, נעבור דרך הצד, אחורה, עוד פעם, איזה כיף, בוא נתחיל ממבו צ'ה צ'ה, וואן, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, פרונט, צ'ה צ'ה צ'ה, יש, אפ, נשימה גדולה, כן, להריך את הגוף, לפתוח, מחיית כף יחד איתי. איזה כיף בזומה! הולך להיות לנו כיף היום! אוקיי, במקום, רגל קרוס, צעד קטן, ומאוד. לאט לאט, נוסיף ידיים, תופים בידיים, מרפקים גבוהים. והכל מההתחלה, דאון, לפתוח רגליים קצת יותר נמוך, לשקוע, לתת לעצם הזנב להיכנס פנימה. יופי, מצוין, עקב ישבן, מוסיפות. ייי! אוקיי, עקב אפ, אפ, ננתק רגל לגמרי. אפ, אפ, יופי, למשוך, לפתוח. ויד מושכת אחורנית, עקב ישבן, לקחת עקבים ממש אחורה, מצוין, וסיבוב, כך סיבוב אגן, גב ישר זקוף, בואו נעבוד עם הרגליים ולהאריך ראש למעלה, מצוין, ולאט נסגור, ניקח הרבה אוויר, רגע, פרונט, בק, צד שני, אפ, כן, שוב, יש לנו רגל ציר, פרונט, סייד, בק, סייד, אותה רגל, ציר, מצוין, תהני, תוסיפי קצת אגן, יש, צד שני, יש, נשלוח את הידיים קצת יותר גבוה, אפ. כפיים. כל הכבוד. צעד במקום. צעד פרונט, צעד קטן. פרונט,
בוא נעשה קצת פליה, נכניס עצם זנב, ניקח הרבה אוויר, כן? עמידה שנייה ברגליים, יופי. ובוא נשאר כאן, נשקע בתוך זה, קטנים, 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 יפה, קטנים, ממש נחמם את כל מפרק האגן, את הירכיים, הרבה אוויר. כל הכבוד, אלופה, כן? כבר התחלנו להרגיש. בוא נשאר פה, נחמם מארץ המותניים, ניקח, יופי. עוד ארבע, ארבע, שלוש, תאריכי את כל הצד של הגוף, נפתח אותו, ולאט צד שני, עוד הפעם. אורך, ממש לנסות להגיע, עוברות דרך קו הראש, ארבע, שלוש, יופי, שתיים, אחת, בוא ניקח פה עוד כמה נשימות, הרבה אוויר, ודם, ועוד הפעם, הרבה אוויר, יש, נראה לי שהתחממנו, ובמקום, נשימה, יש, כל הכבוד, אנחנו ממשיכות, עוברות לסלסטון, קצת סלסה, קצת רגטון, וואו, יש, מתחילות מבי סטפ, טרס, טו, אונו, וואן. אוקיי, בואו נתחיל, צעד קדימה. צעד שני לאט. פרונט בק. מוכנה, כפיים. עוד הפעם, כן, בוא נפעיל את כל הגוף. ויל סטאפ, עוד הפעם. וואן, ג'אמפ, ג'אמפ, ג'אמפ. סברל מלוקה. עוד הפעם. ננננזון. טוב מאוד. במקום, סברל מלוקה. לוקחות נמוך. צד שני, יש, וואן, טו, על העקב, אפ, יש, צד שני, לאט, בוא נצא שוב לבי סטפ, וואן, ג'אמפ, יש, יש, לוקה, קפיצה, יופי, לא להתבייש, צעד גדול. סבואל ולוקה. קנתה כלביה. ויש לנו פעם. יפה מאוד. וניקח סיבוב. עוד הפעם. נמוך, נמוך, נמוך. יש. בוא ניקח צעד לאט, ארצות האצבעות, עברת משקל, יופי, צעד שני, פה עקב, צעד שני, יש, כן, לקנת רגטון, עוד הפעם, צעד יותר גדול, יש, יפה מאוד, נחיות כפיים לך, כל הכבוד. אנחנו ממשיכות, בואו נעשה קצת שיר ידיים, נעבוד על הזרועות, נפתח עצמות בריח, נפתח כתפיים, נסובב ליד זרועות, כל העבודה קורית ממפרק כתף ומרפק, up, down, front, side, up, side, bend, יפה. בוא ניקח סיבובים. יש!
אפשר גם ללכת קצת קדימה, קצת אחורה. יפה, סיבובים קדימה עם הכתף ואחורה, את מוכנה? פרה ויילר לרמבה. יפה, בוא נמתח ידיים, ידיים מתוחות, מרפקים ישרים, יפה מאוד, יופי. אריבה נשארות למעלה, אריבה, אריבה, יופי, מעולה, יופי. אנרגיות ונדחף, יד דוחפת, דמיינו קיר, דוחפות קיר, יפה מאוד. פלקס בידיים, יש, ידיים מתוחות, צד שני, יש, ברכיים באוויר, מההתחלה, יש, נמתוח ידיים, מרפקים, ישרים, יפה מאוד, מי שרוצה מוסיפה, קפיצה, במקום, קצת לעלות דופק, אריבה למעלה, יש, תיסרת, בוב, תיסרת, ולאה, במקום. יש, קדימה. אתם מרגישות את זה שורף כבר? קדימה, אם לא, למתוח קצת יותר את הידיים. בוא, בן. דאון, אפ. יופי, דאון. מעולה. אוקיי, בוא נפתח מעט ידיים. 1, 2, 3, up. 1, 2, 3, 4, down. מעולה, למתוח ידיים עד הסוף, ליישר עד הסוף, לא חצי, עד הסוף. יופי. מצוין, up. בוא ניקח את זה קצת יותר מהר. יש, six. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יש, מעולה, הופ, אולי מרגישות את הידיים, בטוחה שכן, מההתחלה, יש, אב, קדימה, קדימה, להרים את הרגליים באוויר, איזה אנרגיות יש פה היום, במקום, 1, למתוח, לפתוח בית חזה, עד הסוף, לקרב שכמות, אב, לפתוח. לא לוותר, אני יודעת שכבר שורף. מי שרוצה ומרגישה שהיא יכולה, עולה למעלה, יש. כן, רק עוד קצת. לחייך, לחייך, ליהנות, לשיר. לא לחשוב על זה. זה כבר שורף. יש, אנרגיות. כל הכבוד, אני יודעת שהרגשתן את זה. מצוינות, גאה בכן מאוד. אנחנו ממשיכות. אל המקצב הבא. בואו עכשיו ניתן מקום קצת לסטייל האישי. כן, אני רוצה שתיהנו מזה. הרבה אוויר. נשימה גדולה. בואו ניקח יד לאט. תיהנו מהמקצב, תכף הוא קצת יעלה. מצד שני. עוד פעם. יפה מאוד, לאט. פרונט. מצוין, איזה כיף. כן, תורידו מעט את הדופק. תנשמו, קחו אוויר. Bella, yes, ooh, Bella, ooh, Bella, כן, להעביר משקל? מצוין. אוקיי, יש לנו, one, front, קודם רגל, ולאט סיבוב, עוד פעם,
הכל, וואן, במקום, וואן, במקום, יש! סטופ, גל, עוד הפעם, במקום, וואן, יש! קלטת? במקום, עוד הפעם נעביר משקל, יד וקשטת יפה, עוד פעם אחת, וברכיים, במקום, יופי! יש! פעם אחרונה, ברכיים, ובלה! פוס, אפשר להוסיף ידיים! תוסיפי את הסטייל האישי שלך! במקום! וואן, סטופ, וואן, סטופ, עוד הפעם, יופי, מצויין, נעביר משקל, לנשום, לנשום, עוד פעם אחת, ויש לנו ברך, אפ, עד קרי, מהממות, יש! וונט, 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 מעולה! סיבוב! דאם! דאבל! יורדות למטה, נמוך, להרגיש ארבע ראשי עובד! נוסיף קצת ראש! כל הכבוד! התחלנו רגוע, סיימנו בסערה. בואו נמשיך. ככה הרבה אפילו. אל הסגנון הבא. אוקיי, אנחנו הולכות לעבוד עכשיו על סטייל שנקרא רגטון. בסדר? אנחנו נתחיל. ניקח הרבה אוויר, צעד קדימה. ונניח את כף הרגל. מצוין. יש לנו סטייל בק. סייד, בואו נלמד בייסיק רגטון. יופי, נעביר משקל. מעולה. יש, יש לנו וואן. וואן, צד. וואן, צד. וואן, צד. כן, נעביר משקל. במקום. וואן, צד יותר גדול. אוקיי, יש לנו צעד קדימה, צעד אחורה. וואן, בק, הולכות, סיבוב והליכה. במקום, אגן, ולאט. משקל עובר מצד לצד, עוד פעם, פרונט. בק, הלכנו, סיבוב. אגן נפתח, ירך, מצד לצד. אוקיי, יש לנו פה, וואן, דאבל. וואן, דאבל. וואן, סלייד, סלייד ועבודת אגן, מותניים, וואן, בק, וכבסה, סלייד, סלייד מותן, בואו תצטרפו אליי, פרוץ,
שתיים, רגטון! יש! דסרוסה, במקום נעביר רגע, מצד לצד, פעם, ימין, עוד הפעם, שתיים, שתיים, יש! אנרגיות! דסרוסה! ג'ו? וקסיונס! דולורס, דקה וסה, סלייד! יפה, עבודת מותן, אגן! עוד הפעם! שוח חזק, פול. כן, אתם מרגישות את זה כמוני. קדימה אחורה. הולכות סיבוב, רגוע. אגן. צד לצד. יאללה, סיבוב. לפתוח, לפתוח, למטה. זה הזמן. וקצת יותר סטייל, טאץ'. כן, כנסו לזה. תהנו מזה. דולורס דה קאבסה. אפ. יחד איתי. כל הכבוד! מקווה שיש לכם אוויר, כי אנחנו ממשיכות לעוד רגטון. זה הולך להיות פן וכיף ומזיע ומדהים. קחו הרבה אוויר. בואו נעבוד על זה. יש לנו 1, 1, דאבל. 1, 1, דאבל. 1, 1. תמיד אפשר לקחת את זה קטן. לא חייב צעדים גדולים לאט. 1, 1, דאבל. קצת כתפיים, בואו נכניס. נמשוך. רגטון. 1, 1, דאבל. 1, נמשוך, ממש חזק. לתת עבודת משיכה, להתקדם. יש לנו אפ. דאבל. אפ, אפ, בום, בום. עוד הפעם, אפ, אפ, דאבל. 1, 1, בום, בום, בק. יופי! מצוין! בום, נשארנו. פרונט, בק, פרונט, בק. ולמשוך. מצוין, במקום. 1, 2, 1, 2, במקום. יש! עוד הפעם, במקום. כן! יש. אנחנו לאט מתקדמות, פרונט, פרונט במקום, פעם, פעם, בק חוזרות, אותו הדבר, פעם, מצוין, קונקלמה, אפ, שתיים, יופי, אפ, אפ, פעם, צד שני, שתיים, וואן, וואן, פעם, עוד הפעם, נמשוך קצת יותר חזק, נשתמש בבטן, נשארנו, שוב במקום, שתיים, במקום, שתיים, רופים, פרונט, בק, במקום, קדימה, וגו, פאמפ, קדימה, סייד, בק, אותו הדבר, יופי, קונקלמה, אפ, שתיים, נמשוך חזק, לא לוותר! כן, אני יודעת שאת כבר מרגישה את זה בשלב הזה, אבל עדיין, כן, תהני מזה. כן, נוציא כל המיץ.
בוא נשתמש של בתקפיים, קצת יותר כוח ואנרגיה. פוש, דאבל, וואן, דאבל, וואן, דאבל, יש! כל תלמה, הופ! פוש, עוד פעם, הופ! עוד פעם, וואן, וואן, דאבל, וואן, לפעמים עפים דברים פה, הם העוצמת... ברור, ברור, ברור. אחד. בסדר, זה פלייליסט מורגש. וואי, זה עם הידיים הרקת אותי. נכון, נכון. וואי, כן. אני, בגלל שיש לי את הידע גם של הפילאטיס, אז אני תמיד מכניסה בזומבה, יש לי שיר ידיים. זה שיר מושתל. כן, גדול. הבנת למה אני מתכוונת. כן, כאילו כן. לשתף טיפת העיצוב של הידיים וזה. יו, סליחה, אני כולי רטובה. כל בסדר. אתה יודע, אין לנו דרגלה שיעור, זה עוד שני מסירות. כן, כן, סליחה רגע, קח שפוק. אם כבר עצרת. ניגוב של זה, אה? כן, יש את אלה שלא מזיעות, את מכירה אותן? לא אני. צערי הרב. טוב. יאללה, אני אפילה? כן, רגע, בוא נראה, רגע, אם את כבר עצרת, אני אסתכל עוד מה יש, יש את וייל... שני שירים. שניים? ביילנדו ומנדאום. תעשי ביילנדו ואז תגיד, יאללה, הגענו לשיר אחרון. בדיוק, יופי, טוב שעצר דווקא. בוא ניקח הרבה אוויר, מגיעות לשיר מהמם, כיפי ומוכר של אנריקה איגלסיאס, מקווה שאתם מוכנות. נראה לי שלא הפעלת. יש. יש לנו סלסה, פרונט אנד בק. מצוין. בוא ניקח סלסה סייד. קרוס, קרוס, קרוס. אפשר להוסיף קצת ידיים, לקשט. מוכנות? ו... וואן, בק, וואן, בק במקום, וואן, נפתח רגל, דאון, תובילו ברך אחורה, עוד פעם, רגל שנייה, פרונט, בק, פרונט, בק, בנג, ממש, קחו כפיפה, יש, מפה, כן, תוסיפו קצת פלפל, ולאט אחורה. איזה כיף, עוד פעם, ברך מובילה. ודאון. ובאק, הולכות אחורה. יאללה, בוא נפעיל קצת את מרכז הגוף, קחו. פעם, פעם, פעם. יש, במקום, כן. נגיע, נגיע. פשוט, רק נגיע עם קרית כף הרגל. צד שני. יופי. מצוין, מי שרוצה יכולה כבר להוסיף טיפה. אגן, אגן. יפה. כפיים. יש לנו. וואן, בק. וואן, בק, סיבוב. צד שני. כן, מה שיוצא אני מרוצה. וואן, בק, סיבוב. וואן, בק, סיבוב. סייד. יפה מאוד. מההתחלה. יש. אותה רגל יוצאת. סייד. קצת יותר נמוך הפעם. יופי. צד שני. פרונט. אפ ודאון. כמה שיותר נמוך. קחו את זה, כן. אל תתביישו. יש. אפ, טאץ' ספרדי. בק. עוד פעם. פרונט. סקסי. יפה מאוד, אחורה. מוכנות לפעם? יש. חזק. רגל קדמית. צ'אפ. במקום. נגיעה. מי שרוצה, מוסיפה אגן. צד שני. יש. תהנו מזה, איזה שיר כיפי. אפ. גביים. גביים. יש. פרונט, בק, סיבוב.
אחרון, ומקסימום, צד שני. יש אחורה, חיוך, איזה כיף! מקווה שאת נהנית, לא לשכוח לחייך, במקום. ריילנדו! יש, במקום. מצוין. הגענו לשיר אחרון, זה הזמן טיפה להוריד דופק, כן, נוריד את העומס מהגוף, לרכך את המפרקים, לאט לאט, נעביר משקל, אחלה שיר, תהני, בקצב הרגעי, וואו, מעולה, יש הרבה אוויר, וואן, וואן, דאבל. וואן, וואן, דאבל. יופי, אפשר להניח ידיים על האגן, להרגיש אותו זז. יופי. סיבובי כתף. תעשי לזה, תהני מזה. מצד לצד, ידיים. ופרונט. מעולה, סייד. פה, סיבוב אגן. יפה מאוד. יפה. כל הכבוד. יוצאות מצד דרך. ולאט למטה. לאט, כתף ומותניים, מצד לצד. נשימה. ילד. מצוין, נשימות, עוד פעם, ברך. מצוין, מתחיל עוד התחלה, וואן, דאבל. תכניסי לזה קצת אנרגיה, קצת כיף. שחררי את הגוף. קדימה, פרונט. יש. צעד. אגן, אגן. דן, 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 דן. יפה מאוד. עוד פעם, יד, אפ, פרח. וכתפיים למטה. נשימה, יש, הרבה אוויר, לא לשכוח לנשום, צד, ולמטה, אוקיי, בוא נתקדם קצת, וואן, כן, לאט לאט, אחורה, בוא נוסיף טיפה ידיים, יפה מאוד! רגע, רגע, רגע. צד שני. יופי. צד לצד. פרון. כן. ידיים, להניע, לפתוח את המותניים, את הצד של הגוף. יש, פעם אחרונה. ולמטה, כתפיים, לשחרר, ונשימה למעלה, עוד פעם, הרבה אוויר, יש פעם אחרונה, ונשימה, מצוין, back, down, back, down, very
כל הכבוד לך. אני מקווה שאת גאה בעצמך. עשית את זה. אהבת את הסרטון הזה, את מוזמנת להצטרף אליי לעוד אימונים רבים וטובים בסטודיו הדיגיטלי לאימוני כושר Fit for Life. אז קדימה, כל הפרטים למטה.